שלום חברים, נפתור עכשיו את תרגיל מספר 3 מהבגרות בפיזיקה בנושא חשמל ומגנטיות, שנת 2022. למעלה יש קישור, שם נמצא כל השאלונים של הבחינות בגרות האחרונות. אתם יכולים לרשום שם את מספר השאלון שהוא מופיע פה ואת השנה, ותוכלו לראות את השאלה עצמה. אני בכל מקרה מקריא הכל ואת כל הנתונים ארשום לפניכם. אז יש לנו פה שני מעגלים. בשני המעגלים יש רכיבים זהים שהם שלושת הנורות שאתם רואים בכל מעגל, שעל כל נורה רשום 3 וולט ו2 ואט, והמתח של הסוללה אפסילון, הקם וההתנגדות הפנימית שלה. אוקיי, ויש נגד משתנה גם. נגד משתנה זה לא רלוונטי אם הוא זהה או לא זהה, כי הוא משתנה גם ככה, אז הוא יכול להיות אחר בכל מעגל. וטיילים ומכשירי מדידה אידיאליים. מכשירי מדידה אידיאליים זה מכשירים שלא משנים, שהנוכחות שלהם לא משפיעה על הרכיבים, על הגדלים הפיזיקליים שיש במעגל, לעומת מצב שהם לא היו. כלומר, אם אני אוסיף אותם, אז הם לא, ואם אני לא אוסיף אותם, אז אני לא משפיע על המדידות של הזרמים והמתחים וכו'. והטיילים אידיאליים זה אומר שהם אין להם התנגדות ולא לא מתבזבז עליהם מתח. אוקיי. עכשיו, ככה, בואו רגע ננסה להבין מה המשמעות של הכיתוב הזה, 3 וולט ו2 ואט. אז יש לנו את הנוסחה של הספק, הספק זה P, של הספק חשמלי, זה הזרם I כפול המתח V. אוקיי? אז בעצם, אבל מה זה אומר הדבר הזה? הדבר הזה אומר שאם הנורה תקבל מתח של 3 וולט, והספק של 2 ואט, אז היא תאיר בעוצמתה המלאה, היא תנוצל במלואה, במלוא עוצמת הערתה, מה שנקרא. אוקיי? אז אנחנו יכולים להסיק, מה שמשתנה זה המתח, הזרם וההספק תמיד משתנים מרכיב לרכיב. מה שתמיד נשאר קבוע זה ההתנגדות. אז תמיד שיש מצב כזה, כדאי לנו לגלות מה ההתנגדות. איך נעשה את זה? אנחנו יודעים שההספק זה I כפול V. ואנחנו יודעים שלפי חוק אום, I שווה ל-V לחלק ל-R. אז אם אנחנו נציב במקום I, V חלקי R, נציב אותו כאן, כן? אנחנו נקבל שההספק שווה ל-V חלקי R כפול V, זה בעצם V בריבוע חלקי R. אוקיי? ואם אנחנו נכפיל ב-R ונחלק ב-P, אנחנו נקבל ש-R שווה ל-V בריבוע חלקי P. ככה נוכל למצוא את ההתנגדות של נורה אחת. V זה המתח, זה 3 בריבוע, חלקי 2, זה יוצא 4.5 אום. זה ההתנגדות של כל נורה. עכשיו, כדי שהם יאירו בעוצמה מלאה, אז אנחנו נוכל לגלות גם את הזרם. לפי הנוסחה P שווה ל-I כפול V. נכון? אם אנחנו נחלק ב-V, אז אנחנו נקבל שההספק חלקי המתח על הנורה זה 2/3 אמפר. זאת אומרת, כדי שהם יאירו בעוצמה המלאה, צריך לזרום על כל נורה 2/3 אמפר, וככה היא תייצר, וכשזה יקרה, אז ייפול עליה מתח של 3 וולט, ויתפתח בהספק של 2 ואט. אוקיי. אז עכשיו אנחנו מוכנים לצאת לדרך, ואומרים לנו את הדבר הבא. בכל אחד משני המעגלים מזיזים את הגררה של הנגד המשתנה, עד שכל הנורות מאירות באורן המלא, בהתאם לרשום עליהן. מצב זה אינו משתנה בכל סעיפי השאלה. אוקיי. א', חשבו את I1, הוריית מד הזרם במעגל 1, ואת I2, הוריית מד הזרם במעגל 2. אז אם אנחנו נסתכל על שני המעגלים, אנחנו נראה שמעגל הראשון הוא מעגל טורי, המכשיר המדידה, וולטמטר, זרם לא נכנס אליו, אז זה לא צריך להסתכל על זה כמשהו מקבילי, כי ההתנגדות שלו היא אינסופית, כי הוא אידיאלי, אז זה פשוט מעגל טורי. זאת אומרת, במעגל טורי זורם את אותו זרם, ולכן במעגל הראשון
בהכרח I1 חייב להיות שווה לשני שליש, כי ראינו שזה הזרם שצריך לזרום בהם כדי שהם יאירו בעוצמה מלאה. אז לכן קל להבין ש-I1 שווה לשני שליש, אוקיי? אמפר. עכשיו, אם אנחנו נסתכל, טוב, אז זה סיימנו איתו, יופי. עכשיו, אם נסתכל על המעגל השני, כאן, אם הזרם יהיה שני שליש אמפר, הזרם שמודד האמפרמטר, שימו לב, במעגל הראשון היה הזרם על כל נורה. אבל כאן, משום שהנגדים מחוברים במקביל, וכל אחת, כדי שהיא תאיר בעוצמה מלאה, על כל אחת מהם צריך להיות זרם של שני שליש אמפר. אוקיי? אם אנחנו נסמן את הזרם, אוקיי? אז הזרם שלנו, על כל אחת, הזרם שסימנתי על הנורות, זה שני שליש על כל אחת. אוקיי? שני שליש ושני שליש אמפר. ככה אמרנו שזה הזרם שצריך לעבור בכל אחת מהם, כדי לפתח את ההספק שיגרום להם להאיר בעוצמה המלאה. עכשיו, הזרם שנכנס חייב להתפצל לשלוש פעמים שני שליש, ולכן הוא חייב להיות 3 כפול שני שליש, ואחר כך הוא חוזר כמובן להיות 3 כפול שני שליש זה 2 אמפר. זאת אומרת, כדי שזה יקרה, הזרם במעגל זה 2 אמפר. אנחנו גם צריכים לשים לב איפה ממוקם האמפרמטר. האמפרמטר, אם האמפרמטר היה ממוקם ליד הסוללה, ליד הנורה, נניח האמפרמטר היה ממוקם פה, אז זה היה 2 שליש. אבל כשהאמפרמטר פה הוא מודד את הזרם הכללי במעגל, והזרם הכללי במעגל הוא 2 אמפר. אוקיי? אז בואו נציין. אוקיי, סעיף הבא, מבקשים מאיתנו לחשב את R1 ואת R2, ההתנגדויות של הנגדים המשתנים בהתאמה, במעגל הראשון והשני. אז ככה, תראו, אנחנו יודעים, יש לנו נתון ש-V1, הוריית מתח ההדקים, כן? V1 ו-V2 זה מתח ההדקים, זה 9.3 וולט, ו-V2 זה 4 וולט. עכשיו, אנחנו יודעים שמתח ההדקים זה המתח שמסופק לרכיבי המעגל, כך שהנגד הקטן, R קטן, לא נחשב חלק לרכיבים החיצוניים במעגל. עכשיו, בואו נסתכל, נניח במעגל הראשון. במעגל הראשון, הזרם גם כן יוצא מההדק החיובי, וזורם שווה בשווה בכל הנורות. אוקיי? וככה, כמו שבמעגל הראשון. עכשיו, במעגל, הזרם שזורם על כל נורה הוא הראשון, אמרנו 2 שליש אמפר. אבל המתח על כל נורה, כדי שתאיר באורה המלא, זה 3 וולט. זה דבר שאנחנו יודעים, נתון לנו אותו, 3 וולט. זאת אומרת שיש לי המתח, וקטור המתח הוא הפוך לכיוון הזרם, בצרכן, כמו בנגד. אז על כל אחד מהם יש פה 3 וולט. פה יש 3 וולט, בשני יש 3 וולט, אוקיי? וגם בזה יש 3 וולט. זה וקטורי מתח. אוקיי? אז אני יכול לומר שהמתח שמתפתח סך הכל על כל, אפשר לומר על הנגד השקול הזה, זה 9 וולט. אוקיי, אז זאת אומרת, הרכיב האחרון החיצוני שנשאר זה R1. אז על R1 חייב להיות מתח של שליש וולט. עכשיו, הזרם על R1 הוא כלפי מטה, ולכן המתח עליו הוא כלפי מעלה. אוקיי? וזה יוצא שליש וולט. ואנחנו יודעים גם את הזרם, אז נוכל לחשב את R1. אוקיי? אז בואו נחשב במעגל אחד, בואו נרשום. V על R1 שווה, R1 שווה למתח על R1 חלקי I1, כי הזרם שזורם בו זה I1. המתח עליו זה שליש, והזרם במעגל הראשון אמרנו שזה 2 שליש. אז זה שליש חלקי 2 שליש, זה יוצא חצי אמפר. חצי אום, אוקיי? חצי אום. זה R1.
עכשיו, באותו אופן בדיוק, בואו נסתכל על המעגל השני. במעגל השני יש על כל אחד מהם 3 וולט, אבל הם במקביל, אז לא מחברים במקביל את המתח. המתח בין הנקודה הזו לנקודה הזו, זה אותו דבר כמו מפה לפה, כמו מפה לפה, זה פעם אחת מחשבים את זה, שזה יוצא 3 וולט, כן? אוקיי. אם זה 3 וולט, ו-V2 הוא 4, מראה 4 וולט, אז נותר ל-R2 וולט 1. כי R2 מחובר במקביל, אפשר להתייחס לכל החבילה הזאת, לכל הדבר הזה, כנגד אחד שמפתח הספק, שנופל עליו מתח של 3 וולט. ואז על הנגד R2 צריך להיות מתח של וולט 1. אוקיי? ואז ברגע שאני יודע שיש פה 1 וולט, אז אני יכול לדעת את R2. R2 שווה למתח עליו, V על R2 חלקי I2. עכשיו אנחנו יודעים שהמתח עליו הוא 1, והזרם I2 זה 2. אז זה גם חצי אום, שניהם חצי אום. ההתנגדויות של שניהם חצי אום. יאללה חברים, מתקדמים. קבעו באיזה משני המעגלים. סליחה, לפני שאני מתקדם, אני רוצה לומר שיש כל מיני דרכים לעשות את זה. מי שעשה את זה בדרך אחרת זה גם בסדר. אפשר לעשות את זה עם הזרם הכולל כפול ההתנגדות הכוללת, כולל R קטן שווה לאפסילון לפי חוק אום. יש פה כל מיני, תמיד בשאלות במעגלים יש כל מיני דרכים להגיע לתשובה. אבל נדמה לי שזו דרך יחסית פשוטה, מה שעשיתי פה. אבל דרכים אחרות גם כן, אם קיבלתם את התוצאות האלה זה בסדר. אז יאללה, ג' קבעו באיזה משני המעגלים, מעגל 1 או מעגל 2. רגע, זה היה א', ויש לנו פה ב'. אוקיי. אז עכשיו מבקשים איתנו באיזה מעגלים ההספק המושקע על ידי מקור המתח גדול יותר, וחשבו פי כמה ההספק המושקע גדול יותר. אוקיי, אז בואו נראה כמה דברים שאני רוצה שתדעו. יש לנו הספק מושקע, יש הספק מנוצל, והספק מבוזבז. אני רוצה שתבינו כל דבר מה זה. ההספק המושקע זה ההספק הכולל, אוקיי? זה ההספק שמתפתח במעגל על ידי אפסילון, על ידי הקם הכולל. זה הספק כולל, אוקיי? מה זה הספק מנוצל? ההספק שמנוצל בפועל לטובת רכיבי המעגל. אז זה בעצם ההספק שמתפתח על ידי מתח ההדקים. למה? כי מתח ההדקים זה המתח שהולך לטובת רכיבי המעגל, לא כולל הנגד הקטן. אוקיי? וההספק המבוזבז זה ההפרש ביניהם. למה יש לנו הספק מבוזבז? כי יש לנו נגד קטן בסוללה שהוא צורך מתח ומתפתח בו הספק. וההספק הזה גורם לחמם את הסוללה. הסוללה, אתם מכירים שנוגעים בסוללה, לאחר כמה זמן היא מתחממת. למה היא מתחממת? כי יש לה שני תפקידים. יש לה תפקיד של אספקת אנרגיה למעגל, ותפקיד של נגד. ונגד מתחמם. כשזורם בו זרם הוא מתחמם. אז זה ההספק שמתפתח בסוללה מתוקף היותה נגד. עכשיו, בואו נראה כל הספק מהו. אז ההספק המושקע, בואו נעשה פה סדר רגע. בואו תראו, נעשה את זה ככה. ההספק המושקע, מה זה הספק? מתח כפול הזרם. אז ההספק פה זה יהיה אפסילון כפול I. זה ההספק המושקע. הספק מנוצל זה ההספק של מתח ההדקים. אז זה מתח ההדקים
כפול I, וההספק שמתפתח בסוללה, אני יכול לחסר ביניהם, אבל זה בעצם ההספק שמתפתח על הנגד הקטן, R קטן, כי הוא מסמל את ההתנגדות של הסוללה. מה זה ההספק הזה? מה זה הספק על נגד? אם נתבונן למעלה, לא רשמתי את זה. תסתכלו חברים, אם אני במקום V יציב IR, כי V שווה IR לפי חוק אום, אז נקבל I כפול I כפול R, זה I בריבוע R. עכשיו, אנחנו יודעים, כדאי להשתמש בנוסחה הזאת פה, כי אנחנו יודעים את R, ה-R זה ה-R של הסוללה, R קטן. אלה ההספקים שכדאי לכם לדעת. עכשיו הם שואלים אותנו על ההספק המושקע. עכשיו, ההספק המושקע, אמרנו שזה אפסילון כפול I. אפסילון הוא זהה בשניהם, זה כבר אמרו לנו. אז זאת אומרת, ההספק המושקע גדול יותר איפה שהזרם גדול יותר. איפה הזרם גדול יותר? במעגל 2. אוקיי? אז בואו נרשום ככה. ההספק במעגל 2 זה אפסילון כפול I2, וההספק במעגל 1 זה אפסילון כפול I1. זאת אומרת ש-P2 חלקי P1, נכון? אם אנחנו נסתכל על זה, אנחנו נקבל שזה I2 חלקי I1, ו-I2 חלקי I1 אמרנו שזה 2 לחלק לשני שליש. 2 לחלק לשני שליש זה כמו לכפול ב3 חלקי 2, אז זה יוצא 3. אוקיי, אז אנחנו יודעים, אז אנחנו נרשום תשובה סופית. ההספק המושקע המתפתח, עכשיו, ההספק המושקע במעגל 2 גדול פי 3 מזה שבמעגל 1. נחמד וקליל, נכון חברים? לא אוסיף מסובך. עכשיו שואלים אותנו, קבעו באיזה משני המעגלים, מעגל 1 או מעגל 2, ההספק המבוזבז בתוך מקור המתח גדול יותר. אז מה אמרנו שהספק מבוזבז? I בריבוע R. ה-R קטן זהה בשני המעגלים, אבל ה-I לא זהה. אז בואו נעשה את זה, אוקיי? נעשה כמו שעשינו קודם. גם כמובן במעגל השני, הזרם יותר גדול, אז עכשיו זה תלוי בזרם בריבוע, אז יהיה גדול פי 3 בריבוע, אז יהיה גדול פי 9 במעגל 2. בואו נרשום את זה. פי 2 שווה ל-I2 בריבוע R, פי 1 שווה ל-I1 בריבוע R, ואז אפשר לומר שפי 2 חלקי פי 1 שווה ל-I2 בריבוע R חלקי I1 בריבוע R, R מצטמצם, וזה שווה ל-I2 חלקי I1, כל זה בריבוע. עכשיו, I2 חלקי I1, כבר ראינו שזה 3, אז זה 3 בריבוע, וזה 9. אוקיי? אז ההספק המבוזבז, זה מעיד, בטח אחרי זה ישאלו אותנו על נצילות, אז אם ההספק המבוזבז גדול יותר, אז זה אומר שיש לו נצילות נמוכה. כמה שיותר, טוב, נגיע לזה כבר ואני אסביר. ההספק המבוזבז במעגל 2 גדול פי 9 מזה שבמעגל 1. יאללה, מתקדמים. אנחנו עכשיו בסעיף ה'. עכשיו אומרים לנו ככה, נצילות המעגל מוגדרת כך, אוקיי? נצילות מסומנת באות יוונית, נראה לי שקוראים לה אטה אם אני לא טועה, אות כזאתי, שהיא מוגדרת כיחס, זה הם גם אומרים לנו פה, בין ההספק המנוצל על ידי המעגל כולו, פי מנוצל, נכון? חלקי פי מושקע. אוקיי? עכשיו, פי מנוצל
אם אנחנו נסתכל למעלה, איפה שרשמתי את זה בירוק, ההספק המנוצל, כן, זה בשורה האמצעית, בסדר? זה V כפול I, וההספק המושקע זה אפסילון כפול I. אז זה בעצם, בכל מעגל לחוד, כן? זה בעצם V מתח הדקים כפול הזרם במעגל, חלקי אפסילון כפול הזרם במעגל. אם אני רוצה לקבל את זה באחוזים, אז מכפילים ב-100% בסופו של דבר. אוקיי? כפול 100%. ואז אנחנו נקבל שזה בעצם היחס בין מתח ההדקים לאפסילון. ככל שמתח ההדקים גדול יותר ביחס לאפסילון, אז ניצלנו, מתח ההדקים זה המתח שמספק אנרגיה לרכיבי המעגל החיצוניים, כן? אז ככל שהוא גדול יותר, ככה הנצילות גדולה יותר, יש פה היגיון. אוקיי, רגע, אוקיי. עכשיו נותנים לנו פה איזה משפט, בואו נראה מה זה המשפט הזה. תלמיד טוען שההספק הכולל של הנורות במעגל 1, שווה להספק הכולל של הנורות במעגל 2, אוקיי. לכן המעגל שבו ההספק של הנגד המשתנה גדול יותר, הוא המעגל שנצילותו גדולה יותר. זה כמובן לא נכון. בואו נרשום את זה. טענת התלמיד, רק המשפט השני שהוא אמר הוא כבר שגוי. מה הוא אומר? הוא אומר, המעגל שבו ההספק של הנגד המשתנה גדול יותר, המעגל שבו הספק הנגד המשתנה גדול יותר, הוא המעגל שנצילותו גדולה יותר. הוא המעגל שנצילותו גדולה יותר. אוקיי, בואו נחשוב. ההספק של הנגד המשתנה. אוקיי, אנחנו ראינו שבשני המעגלים, אני חוזר קצת למעלה, שתוכלו לראות, ההתנגדות בשני המעגלים זהה, אוקיי? ההתנגדות זהה. אז עכשיו, ההספק של הנגד המשתנה גדול יותר. אם ההספק של הנגד המשתנה גדול יותר, מה ההספק על נגד? I בריבוע R. אז אם ההספק גדול יותר, אז הזרם בו גדול יותר. עכשיו, איך הקשר בין נצילות לזרם? בואו נראה. בואו ננסה להבין מה הקשר בין נצילות לזרם. תראו, נצילות אמרנו שזה V חלקי אפסילון כפול 100%, נכון? עכשיו, מה זה V? זה מתח הדקים. מתח הדקים זה אפסילון פחות IR חלקי אפסילון כפול 100%. אוקיי. אפסילון לא משתנה. בסדר? המחנה נשאר תמיד קבוע. כלומר, הנצילות גדולה יותר ככל שמתח ההדקים גדול יותר. אוקיי? מתח ההדקים גדול יותר במעגל הראשון. אוקיי? אז אני ארשום ככה. זה כבר סעיף ו' אני רואה. טוב, אז תכף אני אגיע לסעיף ו', אני אתמקד בטענה של התלמיד. התלמיד אומר שהמעגל שבו ההספק של הנגד המשתנה גדול יותר, הספק נגד המשתנה זה P של R. למה הוא שווה? ל-I בריבוע R. אז אם ההספק של הנגד המשתנה גדול יותר, זאת אומרת שהזרם שזורם דרכו גדול יותר. נכון? עכשיו, הזרם, ככל שהזרם, שימו לב לביטוי שראינו פה, ככל שהזרם יותר גדול, אז מתח ההדקים יותר קטן. כי אני מוריד, כי הרי הדבר היחיד שמשתנה בכל הביטוי הזה, זה רק הזרם. ההתנגדות של הסוללה והקם קבועים לאורך כל הדרך. אז ככל שהזרם יותר גדול, ככה מתח ההדקים יותר קטן. ואם מתח ההדקים יותר קטן, הנצילות יותר קטנה. אבל הוא אומר שהנצילות יותר גדולה, ולכן הוא טועה. אוקיי?
הספק הנגד המשתנה גדול יותר, זאת אומרת שהזרם שזורם דרכו גדול יותר, ולכן מתח ההדקים קטן יותר, לפי הקשר V שווה לאפסילון פחות IR, וכשהאחרון, טוב נרשום את זה כמו, לא אסבך אתכם, מתח הדקים קטן יותר לפי הקשר, ואז הנצילות קטנה יותר, ולכן התלמיד טועה. בסדר? אז אני אדגיש שפה הוא אמר שנצילותו גדולה יותר, וזאת הטעות בעצם. ואנחנו יודעים שהנצילות קטנה יותר. זה הכל. עכשיו בואו תראו איזה קל זה כבר, הסעיף ו' זה כבר סיימנו, כי בסעיף ו' שואלים אותנו, קבעו באיזה משני המעגלים, מעגל 1 או מעגל 2, הנצילות גדולה יותר. אז מה אמרנו? שהנצילות גדולה יותר ככל שמתח ההדקים גדול יותר. וזה כבר באלף נתון, שמתח ההדקים גדול יותר במעגל הראשון. אז לפי הקשר ניתן להסיק שהנצילות גדולה יותר במעגל שבו מתח ההדקים גדול יותר. ולפי הנתון, מתח ההדקים גדול יותר במעגל 1, ולכן במעגל 1 הנצילות גדולה יותר. בסדר חברים, זה ברור? אני מקווה שהכל בסדר. לדעתי זו שאלה די בסיסית, זאת אומרת, מי שיודע את הבסיס טוב, זה לא שאלה קשה, אין פה איזה תחכום מיוחד, זה מאוד סטנדרטי. זהו, אז נתראה בשאלה הבאה. ביי חברים.